מצלמה מקליטה. מה המצב? למה אתה בלי חגורה? תעודות זהות לכולם? תקח לי גם את הבגאז' בבקשה. בבקשה. הבגאז' לא נבדק. למה? לא יודע, יש לי בעיה. תרדו. תרדו. תעודות זהות של כולם. דירה 401, 402. ג'יב, תגיע לרחוב הגליל. יש לי פה חבר'ה מרמלה, משהו לא ברור איתם. נסעו בבגאז', היה להם בחור ובחורה שהעמיסו בתוך הבגאז'. יש לך פה שניים שהיו בתוך הבגאז'. אני אחי, היינו בחוף לבנון, היינו יושבים בכיסאות, יצאנו שלושתנו, לא יודע איך הם הגיעו. קטין 17. נהג חדש, הצעת מעל המותר. הנהג גם יהיה מעוכב מכיוון שהוא נסע מעל המותר, עם אנשים מעל המותר. הרכב גם ניקח אותו להשבתה.